היי לכולם, היום אני רוצה להסביר לכם איך מרמים אתכם בחנויות מכונות תפירה בארץ. בסרטון קצר הזה תראו איך לא להיות השטות בקניית מכונת תפירה. רמאות מספר 1, דגם 2022. יש חנויות שכותבות בתיאור מכונות תפירה, דגם 2021, דגם 2022, דגם חדש, אבל זה לא אמת. בוא נגיד ינומה סוביסט 525. זה הדגם שינומה כבר לא מיוצרת. הם החליפו הדגם הזה לינומה 725. אבל הנה כאן תראו, כתוב דגם 2022. עוד אחד. מכונת תפירה זינגר 432. דגם מאוד פופולרי, מכונה מאוד טובה. אבל למה לכתוב שזה דגם חדש? זה דגם לא חדש, זה דגם כבר בשוק 8 שנים. אבל הם כותבים, הנה 2022, הנה 2021. תגידו לי, למה? רמאות מספר 2, מבצעים משוגעים. תגידו לי בבקשה, ראיתם מבצעים שיש באתרים, בחנויות מכונות תפירה? ותגידו לי בבקשה, אתם באמת מאמינים במבצעים האלה? לדוגמה, זינגר, מאוד ישנה, 2250, היא עולה בארצות הברית $130 אצל זינגר, ובוולמרט היא עולה $100. ומי מאמין שהמחיר שלה אמיתי על כמעט 2,000 שקל, והנחה 40%, באמת. רמאות מספר 3, תוצרת יפן. תגידו לי בבקשה, אם אתם קוראים את זה, מה אתם חושבים? איפה המכונה הזו מיוצרת? ביפן? לא. מכונות תפירה ינומה מיוצרות עכשיו רק בטייוואן ותאילנד. הם לא מיוצרים מכונות תפירה ביפן בכלל. אז לכתוב ככה נראה לי גם רמאות. מה אתם חושבים? תגידו לי בבקשה. ואם אהבתם הסרטון הזה, ואם רוצים ללמוד עוד על מכונות תפירה, אז שימו לייק בבקשה, כאן, אולי כאן, לא בטוח, וסאבסקרייב בבקשה. שימו לייק, להתראות.